Gidiyorum sana süpürdüm. İşte o iki bakayım güne doğru. Şimdi ki bu ara. Gidiyorum bakayım güne. Мы едем, у меня GPS включенный, потом GPS по улицам едем, GPS говорит, что бывает, speed камера reported ahead. Очень много, бухвар жоукут. Что говори, я ему перевела, бухвар жоукут. Бухвар, а он умирает со смеху, ты его надавай. Я так и не понял, что он сказал. Что он смеется, перед чем сказал. Speed camera. Oh, in front of you. Yeah. Head report. Yeah. А вижу, что ты очень много бухвар жоу. Тебе бухвар можешь взять. Ты зор переводчик, ты мама говорит. С ума сходит, давай. Сколько нам? Сколько нам? Еще мало, надо. Да, но он там 20 человек. Он не Шапиро сказал, я не буду. Выпить хочется. Да, давай, давай. Ави едет, вот Ави, я думаю. Вот, да, Ави. Я говорю, свой народ не буду. Окей, attention сюда, все. Начинаем. Начинаем, говорю. Я сказал. Сказал свое. Вот. Алло, начинаем. Вот они вот. אשר תיקונין וקרנין וקרנן לן אשר סודים להנהה בהון עלמין סתימין ודלה עתגליין ועלמין דהתגלין ובהון עתקסי סד בני נשב נשב ואן הוא דקשיר לן מאחל לון ובגין דאנט מלגן כל מן תביש חד מין חברה מילין עשר את השיב לכאילו תביש בח ואילין עשר ספירן ענון עזלין כסדרן חד עריך אחד קצר ואחד בינוני ועד הוא דנפיג לון ולטמן דנפיג לא להלט ולא לטטה ולא מכל סטירה לרושין תקשנת לון ולטבו פתין נשמתי בני נשא ורקמה ובני נעד לון דהיתרו גופה לגבי לבושים במסכין עליהון והתקריר בתוכנת מראשית אחרית ויהיו כתפתה דתפליק מלגה והוא עוד יוד ועוד ה' ועוד ו' ועוד ה' ויהיו אורך
אצילות אהו שקיעו דעל ענה בדירועל בדירוע אוי לנקוי אוי מי דעשקי לילעד נא ויתרבו בהו שקיעו שעני? בואו נראה לי שומע בואו נראה לי שומע ריבון העולמים, אתה הוא עלת העלות בסיבת הסיבות דקשי לענה בהוד נביאה. והוא נביאה היא כששמעת לגופה, דהיו חיים לגופה. וברך ובך לית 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 דמיון ולית דיוקנה מכל מה דלגה דלגה לבר, ועובר את השמי והרה, ובפקעת מנהון שמושה ביעשרה, וחוכליה ומזרה, וברה אלנין ודשיין וגנתה דהדין וסיבין וחיבין וחיבן ואופין ונונין, וברין ובני נשה לאיש דל לאיש דמודה בחון אלין ואיך הנה את ההגון בעון אלין ותתין ואיך אשתי מודדן מעלי ותתאה ולית דיידה בך תלל ובר מלך לית יהודה ואלי ותתאה ואנת אשתי מודדה שמודה אדון על כולה וכל שפה רוח אדוני תנחם בגן עדן. חנניאל. חנניאל בן ברוכה. במלוכה נכונה בשבעה עליונה תחת כנפי השכנה. במעלת קדושים ותוארים. ותוארים כזוהר הרקיעה מהירים ומזהירים. קיטל, אורות, תליך, בארץ, רפאים, דפים, דפים, надо положить и скинуть потом. Окей. Давай, ходи. Это всё. Потом последняя дойдёт. Заходим. Ну, там, на 2 но хананин бем брхо. Окей. Но по этого вообще у него должно быть на ночь. Сегодня сегодня. Но по этого он омхал, пейшем сам, ин бо, ан май ан ми сахаре зелен бом. Шлешно гимай. Вен на пале того кантон, я не могу на мане хин. Я не могу на пале, но по сном.
שאין לשנה כמיים, חסן כתוב ונפל תום, לא תוכל כתוב חלב, בערי מנהין, למעלה המים מנפלים, כן, לא פסלום, אם יחנו בנו עומד, הכל הולך אחר המרים, מכן שיש בו ארבעים שעב, יחנו ילדו, שאין אותם זה אחר זה, עד שעות האור, השם תמיד, אם יהודה עומד, אם היום, אנחנו נשון נשון נוגעות במים, אבא של טהור, אם יבוא אלה סבא שאלהו, מי כתבון נוגע במים טהור, הקר, והכסר של כל אור, כיוון שאין יסר אותם מהמים, המים, שבתוכן שאון קסר יסר מהגילן, או מעלה אותם זה לשניהם, אם יבוא אלה נגעו, אף אפי, שרנה שוקות בתי נעבה, תוארה מפני שמיים, מקדמין, מפני שמימם מרודרים, כובש על נחל עצים אפילו, אבל נקנים כדי שירו המים ויורה ותומן, לאחר שאין נתונה המעלה להמעלה, היה מוליך עומים במים, כיוון שאומר עליה אגב, תאמר לבי חדיום השומן, נצח לא ירחו, איזו כל ישראל, נביא חדיום תלום סעוד, שם ולדון חופש זמן ציקו, יקדים תורה ונקריש על ספר.